בעזרת השם נמצאים בפרשת תולדות. אלה תולדות יצחק בן אברהם. אברהם הוליד את יצחק. יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. מה ההדגשה המיוחדת שכתובה כאן? אומר לנו רש"י, לפי שהיו ליצני הדור, אומרים, מאבימלך נתעברה שרה. שרי כמה שנים שעתה עם אברהם ולא התעברה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? צר קלסתר פניו של יצחק דומה לאברהם, והידו הכל, אברהם הוליד את יצחק. זאת אומרת, המשפט בתורה, אברהם הוליד את יצחק, זה משפט כנגד ליצני הדור. רבותיי, מה זה ליצני הדור? עד היום ידעתי שליצן זה אחד שהופיע בקרקס, שיש לו אף אדום כאן, יש לו איזה בטן, הוא עולה על חוט ומנסה לו ליפול, וכל הילדים צוחקים עליו. זה ליצן. מה זה ליצני הדור? ליצן הדור זה אחד שאומר מאבימלך התעברה שרה. מה ליצני בזה? זה מאוד הגיוני. רש"י מסביר את ההיגיון. הרי סך הכל לא היה להם ילדים. סך הכל היא שעתה שרה אצל אבימלך. ופתאום יש ילדים. אז למה שזה לא יהיה מאבימלך? ההיגיון מאוד הגיוני. למה אתה קורא לו ליצן? זו שאלה שנכונה לאורך כל ההיסטוריה של עם ישראל. כל הזמן קמים כל מיני אנשים ויודעים כל מיני דברים על עם ישראל, וברור להם כך וברור להם אחרת. וכל האנשים האלה קוראים להם חז"ל לאורך כל ההיסטוריה בשם ליצנים. מה זה ליצנים? ליצנים פירושו אתה עובד לפי הראש שלך. אתה עובד לפי השכל שלך. אתה עובד לפי מה שנדמה לך שנכון. אני לא מבין, חבר'ה. באמת נכון, אני תמיד עובד לפי הראש שלי, למה לא? מה אתה רוצה שאני עובד לפי הראש שלך? באמת אני עובד לפי הראש שלי. אז מה רע בזה שאני עובד לפי הראש שלי? למה אתה קורא לי ליצן אם אני אומר לפי סברה? אז צריך לדעת שהראש שלי הוא ראש מאוד נחמד. אבל יחסית לראש של התורה, הראש הזה הוא פשוט שווה לאפס. ולמה? מכיוון שהראש שלי לא יודע את כל הנתונים. ומכיוון שהראש שלי אין לו כושר הכרעה כמו לתורה. ומכיוון שהראש שלי, האמת השכלית שלו היא לא כל כך אמיתית. ובעיקר, הראש שלי קצת משוחד. קצת נוגע בדבר. קצת אכפת לו יותר. קצת מונע מרגשות. וברגע שעובד עם ראש כזה, איך אתה יכול להגיע לשכל הצרוף, האמיתי, לדעת התורה, למה שהקדוש ברוך הוא התכוון כשהוא ברא את העולם? רוצים דוגמה? דוגמת המחשה נפלאה יש לי. לפני שנים, שנים, כתב הרב אורי זוהר ספר, בתחילת דרכו, ספר שנקרא "הוא בחרת בחיים". שם הוא סיפר סיפור, שהוא קרא באיזה ירחון אמריקאי. אני רוצה לקרוא לכם את הסיפור. מתואר שם תינוק בן כמה חודשים. מתפתל בייסורים בהריסה. קודח מחום גבוה. אמא שלו מתרוצצת, מיואשת בבית. מה שהיא מנסה לעשות לא מועיל לתינוק. בחוץ משתוללת סופת שלג. הרופא שהבטיח להגיע לפני כמה שעות, עוד לא הגיע. התינוק חסר ישע. הרחמים של הקורא על התינוק מתעוררים למקרא הייסורים והסבל שעוברים עליו. גופו הקטן מתעוות מכאבים. הוא הולך ונחלש. יבבתו דועכת. נשאר בו מעט מאוד כוח חיים. אתה מוצא את עצמך, רוצה להושיט לו יד. מלטפת, מנחמת. למה הרופא לא מגיע? ואז ברגע האחרון, שכבר התינוק כבר כמעט דאח לגמרי, נפתחה הדלת. הרופא, מלא פתיתי שלג, נכנס פעימה, מיד מוריד את המעיל, ניגש לתינוק במהירות, מתחיל לטפל בו, מנשים אותו, נותן לו תרופה. משקה אותו, תה חם. עוברות כמה דקות, התינוק מפרפר בין חיים למוות. העיניים הדלוקות והאדומות של האימא, נעוצות בפנים של התינוק. אם היא הייתה יכולה להזרים לו דם, הייתה עושה את זה. ואז לאט לאט לאט, התינוק נרגע. החום יורד. הנשימה הופכת לאט להיות שקטה, קצובה, מסותרת. התינוק נרדם. הרופא עוד מטפל קצת, בודק, בודק את הדופק, בודק את הנשימה. מקיש אל הריאות בעדינות. מוציא מהתיק שלו כמה קופסאות של תרופה, ופונה לאימא, שהדמעות שעד עכשיו היו נצורות, פורצות מעיניה, ומרגיע גם אותה. זה בסדר, זה בסדר!
אומר הרופא בסיפור שמסיים, במשפט שמסיים את סיפורנו. זה בסדר, גברת שיקל גרובר. אדולף הקטן יחיה. מי שיודע, אדולף שיקל גרובר שינה את שמו לאדולף היטלר. כן? והתינוק הקטן הנחמד שלנו, המסכן, מדובר על רוצח ההמונים אדולף היטלר. מה עובר עליכם כרגע בראש? מה עובר כרגע בהרגשה? בהתחלה היינו כל כך רוצים להציל את התינוק הזה. איזה תינוק מסכן, חמוד. אם היינו יודעים שזה אדולף היטלר, מה היינו רוצים לעשות? לשסף אותו כשהוא קטן. אז זאת אומרת, אתה, אין לך שום טיפה אחת של שכל ישר. הכל תלוי ברגשות, בתינוקיות, בדופק, ברופא, בשלג. ככה אתה רוצה לקבל החלטות אמיתיות? אני חוויתי את זה אישית. פעם הסתובבתי ברחוב רבי עקיבא. חניתי את האוטו. הייתי צריך לחנות במכונית שלי. ראיתי בצד שתי מכונות משטרה חונות, באמצע היה רווח. לקחתי את המכונית שלי וחניתי אותה בין שתי מכונות המשטרה. אני עושה את זה כל יום, רגיל, אני רגיל לעבור שם בצד השני. איך שאני מחנה את המכונית, קופצים עליי שני שוטרים, אחד מהניידת הזאת, אחד מהניידת הזאת, תסתכלו, תפסים אותי, תפסנו אתכם! אמרתי, מה זאת אומרת אתכם? אני אמנם שמן, אבל אני לא כזה, עד כדי כך, מה זה אתכם? אומר, אתה חוצפן! למה אני חוצפן? אתה חונה בין חנייה! למה אני חונה בין חנייה? היה פה תמיד חנייה. אומר, תסתכל! אני הולך, מסתכל, באמת יש שם כתוב שם אין חנייה. אמרתי לו, עד לפני שעתיים השלט הזה לא היה. אומר, נכון, אנחנו שמנו את השלט הזה עכשיו. מעץ, שמנו את השלט הזה עכשיו. אומר, אז אתה מבין? אתה מבין שלא ראיתי. למה אתה חונה בשתי מכוניות משטרה? חוצפן שכמוך. מה אתה רוצה? היה מקום חנייה בשתי מכוניות משטרה. אתה תשלם על החוצפה, התחצפות לשוטרים במילוי תפקידם. תרשום, התחצפות, הוא חנה בשתי מכוניות משטרה, הוא חנה באין חנייה. עוד סעיף, עוד סעיף, עוד סעיף. אומר לי, תביא רישיונות בבקשה. מוציא לו רישיונות. תעודת זהות. זה היה בשלב שהשתחררתי מהצבא. והוצאתי לו, זה היה יומיים שלושה האחרונים של השחרור, לפני השחרור. הוצאתי לו תעודת קצין. הוא מסתכל על התעודה, אומר לי, מי גנבת את זה? אמרתי לו, זה שלי. אתה משקר. תבדוק. הוא מסתכל, רואה בתמונה על התמונה שלי, דומה. אומר, היית קצין? אומר לו, כן. בצהל? לא, בצדל. ודאי שבצהל, אלא במה? אומר לי, הוא פתאום ככה מבולבל, הוא לא יודע מה לעשות. הוא מסתכל לשני, השני גם מבולבל. אומר לי, תגיד לי, אז למה חנית פה? אז אמרתי לו, תראה, אני תמיד חונה פה, כל יום אני חונה פה. השלט הזה הרי שלט חדש. אז השוטר מסתכל לשני, אומר, שמה, הוא צודק, הוא אומר נכון. אז למה חניתם שתי מכוניות משטרה? אמרתי לו, תראה, פשוט היה מקום, היה מכונית פה, מכונית פה, באמצע היה מקום, אז חניתי. הוא אומר, שמה, הוא צודק, הוא אומר דבר נכון. אומר, תגיד לי, אז למה לא ראית שיש שלט אין חנייה? אומר, לא, ותמיד לא היה פה. אומר, נכון, עכשיו הרי שמנו, נכון. כל אותם דברים שבאיתם, לפני דקה הייתי חוצפן ומפריע לשוטרים והכל הכל הכל, ברגע שהוא היה נגוע מהתעודת קצין שהייתה לי, פתאום כל הטענות הופכות להיות נכונות. אז תגיד לי, על מה אתה רוצה לסמוך בדיוק? על שכלך? איפה עומד שכלך בדיוק? מה נקרא ליצן? ליצן נקרא אדם שסומך יותר מדי על אני, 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 אני. זה נקרא ליצן. במקום לדעת את מקומו האמיתי, הוא סומך על מקומו שאינו אמיתי, הוא סומך על מקומו, על השוחד שלו. אדם כזה נקרא בעיני חז"ל ליצן. מי לא מכיר את הסיפור המפורסם הזה על הסבתא שטוענת, כן, בא אליה הבן שלה, חזר בתשובה, מספר אליה, אומר לה, תשמעי, אני רוצה לאכול אצלך, אבל צריך לאסר את הפירות, לאסר את כל הפירות, אחרי אתה לא יכול לאכול לו מוסר. אז היא אומרת, תשמע, אתה נהיית פנאט, אצלנו בחוץ לארץ לא הסרנו אף פעם פירות. אתה עכשיו פתאום רוצה לעשר פירות? מה אתה רוצה לעשר פירות? מה זה החידושים האלה? אומר לה, סבתא, אבל אז זה בחוץ לארץ, ופה זה בארץ ישראל. בחוץ לארץ פטורים מלעשר, ופה צריכים לעשר. אתה תפסיק עם כל הפנאטיות שלך. מה קרה? השכל, כשאתה לא רוצה לשמוע משהו, השכל לא עובד. אברהם הוליד את יצחק, התורה אומרת, תשמע, התעברה מאברהם הוליד את יצחק. אברהם הוליד את יצחק, לא אבי מלך. התורה צריכה להגיד את זה למה? כי אדם מחשבן חשבונות, גם כשהוא לא יודע את האמת, הוא ממשיך לחשבן חשבונות. פעם, אחת מקרובות המשפחה שלי, למדה פרקי אבות, על שלושה דברים העולם עומד, על התורה, על העבודה. ומלכות סדים, מי אומר את זה?
שמעון הצדיק אומר את זה. בסדר? שאלות לחזרה. על אילו שלושה דברים את היית מעמידה את העולם? חבר'ה, מה אתם עושים? צחוק? מה, זה שיעור בחירות, שיעור בדמוקרטיה? אם צריך לדעת האמת, אז צריך לדעת האמת. אתה לא יכול לחיות, לעשות את הדברים לפי מה שמתחשק לך, לפי מה שבא לך. פעם סיפר לי אחד האנשים המפורסמים שלך מחזירים בתשובה. הוא מקבל טלפון יום אחד על הקו מקיבוץ זה וזה וזה. רוצים להזמין את הרב לאימות. או, מצוין. אימות באיזה נושא? אומר, בנושא קיום אלוקים. אימות בענייני אמונה וקיומו של אלוקים. אומר לו, מצוין. עם איזה רב אני מתעמת? אומר לו, אתה מתעמת עם הרפתן של המשק. אומר לו, לא, מתעמתים בענייני פרות? אומר לו, לא, בענייני אמונה. אומר, מה ההשכלה של הרפתן הזה? אומר, שום דבר, הוא עובד באינסטינקט, אינטואיטיבית. אומר לו, תגיד לי, אם היה עימות בנושא תרופות, חיסונים, גם היית לוקח את הרפתן של המשק. אם היה בנושא מיקרוביולוגיה, גם כן היית לוקח אותו. אם היה בנושא אסטרונומיה, גם היית לוקח אותו. בשביל מה אני למדתי כל כך בשנים? כדי שתביא לי רפתן, שכל אחד יגיד את הדעה שלו והכל מתקבל? כל אחד ימצא מה שמתחשק לו? איך זה עובד דבר כזה? איך יכול להיות שכל אדם יבוא ויגיד, כן, כך היה, כך היה, כך היה. מאיפה אתה יודע? מאיפה למדת? מאיפה אתה יודע את האמת? למה אתה מחובר? רבותיי, אני מדגיש את זה פה בפרשת השבוע תולדות, כי מכאן מתחיל נושא של יצירת עם ישראל. יעקב ועשיו מתחילים מכאן, מפה מתחילים הצד של הגויים, שהם עובדים כל הזמן לפי חוכמה. חוכמה בגויים תאמין. אבל עם ישראל לא עובד לפי חוכמה, עם ישראל עובד לפי החוכמה האלוקית. מה שיש לי בתורה, זאת החוכמה האמיתית. כל השאר הדברים זה קשקוש. ואתה בשם השכל שלך רוצה לצאת נגד דברים שכתובים בתורה במפורש? אז מה אתה רוצה ממני? מה אני שותף אליך? מספרים על פעם על אחד מהמופלגים, הוורשאיים, מוורשה. פגש פעם את הנכד של הגאון מווילנה. ואמר לו, אתה יכול לספר לי אולי איזה וורט, זה משהו בשם הגאון, במה היה סבך גדול, איזה משהו שהיה גדול מאוד? הוא חושב, הנכד חושב, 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 פתאום הוא אומר, כן, אני אגיד לכם משהו. סבא שלי כשהיה צעיר, שאל שאלה. למה כתוב בגמרא, במסכת מגילה, יש שאלה מתי קוראים מגילת אסתר? וכתוב שם במשנה, מגילה נקראת ביוד א', אדר, יוד ב', יוד ג', יוד ד', ת' ו', לא פחות ולא יותר. ואילו לגבי ברית מילה, אז כתוב במסכת שבת, תינוק נימול לשמונה, שמונה ביום השמיני, לתשעה, לעשרה, לאחד עשרה, ולא כתוב לא פחות ולא יותר. אז למה, מה ההבדל? למה לגבי ברית מילה, למה לגבי מגילה, כתוב לא פחות ולא יותר? ולגבי ברית מילה, לא כתוב לא פחות ולא יותר. אמר הוא, רגע, לפני שתגיד לי מה הסבא שלך ענה, תן לי רגע לחשוב. חושב, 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 אומר, אני אגיד לך את ההבדל. במגילה זה דרבנן, בברית מילה זה דאורייתא, אז מספיק להגיד את האמת, לא צריך להגיד פה לא פחות יותר. אומר לו, איזה תשובה יפה, משהו אתה. אבל סבא שלי אמר תשובה עוד יותר יפה. אומר, רגע, רגע, אל תגיד לי, רק שנייה אחת, רק שנייה אחת. רק שנייה אחת. תינוק שונה מגילה, הוא מצא איזה תשובה. אמר איזה כמה דקות פלפול, איזה יופי של תשובה. סבא שלי אמר תשובה עוד יותר טובה. אומר, אל תענה לי, תן לי, תן לי. הולך הביתה, ישב לילה שלם ועוד יום, וכתב מערכה. כתב, כתב, כתב מערכה. כן, אני כבר, הנה תשובה. הוא הביא לו, בא, חזר אליו עם דף וחצי, מלא מלא הסברים, באמת הבדל גדול מאוד. למה כתוב במגילה? כן כתוב, במסכת שבת לא כתוב. איזה יופי של תשובה, אני איתה, אומר לו הנכד של הגאון. אבל סבא שלי ענה תשובה עוד יותר טובה. מה התשובה שסבא שלך ענה? אמרנו, זהו, אני יורד. מה התשובה שהוא ענה? אומר, הוא ענה שגם במסכת שבת כתוב לא פחות ולא יותר. התשובה האמיתית שכל הפלפולים שלך לא כתוב, לא שווים כלום. כי גם במסכת שבת לגבי ברית מילה כתוב תינוק, נימול, שמונה, תשע, עשרה, 11, לא פחות ולא יותר. כל השאלה הייתה לראות איפה אתה בקיא. והתשובה הכי נכונה בעולם הייתה צריכה להיות, כן, גם פה וגם פה כתוב, אין הבדל באמת. כל הפלפולים וכל השכל וכל הקשקוש לא שווה גרוש אם כתוב בתורה, הפוך ממך. ממילא כל הפלפלנים של מאבי מלך, התאברה שרה וכל הדברים האלה, זה נקרא ליצנות. למה זה נקרא ליצנות? אם היית שואל מה דעת תורה, מה ברור האמת, היית מיד מגיע לאמת.
אתה מתחיל לעבוד, לא מעניין אותי, חבר'ה, האמת שלכם, דבר מאוד נחמד, אבל תן לי רגע לנהל את החיים בלי האמת הזאת. בלי האמת הזאת, כל הדברים האלה נקראים בשם ליצנות. ליצנות, תחשבו עד כדי כך. קט ליצנים זה אחד מהקטות האלה שאינם מקבלים פני שכינה בסופו של דבר, נכון? אחד מארבע קטות שאינם מקבלים פני שכינה. הרעיון הגדול בדבר הזה, זה שיש לנו כלל שנקרא לא מחשבותיי, מחשבותיכם. ולא דרככם, דרכיי. כי כמו שגבעו שמיים מארץ, כן גבעו דרכיי מדרככם, ומחשבותיי ממחשבותיכם. שכל רגיל אנושי, יש לו מלא בעיות. הוא מתרגש, והוא נגוע, והוא יש לו כל מיני דברים שמפריעים לו בעולם התאוות, ובעולם הקלקול, ובעולם התאומה. שכל בנוי מהמון המון המון מרכיבים. לכוון לדעת תורה צריך לעמול ולעמול עשרות שנים. גדולי ישראל שהם דעת תורה, שאתה בא לשאול אותו שאלה, הוא עונה לך תשובה בתור דעת תורה, הוא אדם שעבד ועבד ועבד. בהתחלה הוא היה לו איזה סברה, התורה ישרה אותו הנה. אחרי הייתה לו פה סברה, ישרה אותו הנה. לאט, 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 לאט הוא כבש את הנחל, את הדעה, את המסלול, את המקום שבו אפשר לדעת את דעת התורה באמת. וזה התורה מחנכת אותנו. אברהם הוליד את יצחק, בא לחנך אותנו, אמרנו להגיד לנו, חבר'ה, זה לא עובד פה סתם ככה, מה שאתם חושבים. זה לא עובד על מצב כזה שבו אדם אומר סברה, וירצו יוכלו, לא ירצו, לא יוכלו. אם זה אמת, אמור. אם זה לא אמת, יותר טוב שלא תגיד. היה לו פעם איזה סיפור. ישבנו בשיעור אצל מרן הרב שטיימן, ופתאום נדחפה לשם איזו אישה אחת. התחיל לבכות. ובוכה, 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 ובוכה. היינו שם כמה בשיעור, אנחנו היינו בהלם, אישה פתאום בוכה. התחיל לדבר, לא קיבלו את הילד שלי לחיידר, והילד שלי הוא שוכב בבית ורוצה זה וזה וזה, ודיברה, בטח 20 דקות היא דיברה בטח, 25 דקות, רבע שעה, המון המון זמן היא דיברה. כולנו בכינו יחד איתה. היא דיברה כל כך מרגש וכל כך לעניין, כל כך הכל, למה לא זה ולא זה ולא זה ולא זה. היחיד שישב שם ככה כמו אבן, עכשיו ככה הרב שטיימן, ישב ככה עם מבט כזה, עם פנים קדימה, הוא לא הסתכל עליה, פה הוא הסתכל קדימה, אבל שמע כל מילה, ישב ושמע ושמע ושמע. היא גמרה לדבר, לא הפריע לה לשנייה אחת. גמרה לדבר, אומר לה, השם יעזור, השם יעזור, מי הלכה? בסוף אחד לא התאפק. אמר, הרב, כולנו בכינו. הרב, לא זז מילימטר אחד, למה? איך זה יכול להיות דבר כזה? אז אמרתי, יודעים מה הבעיה שלכם? אתם מתרגשים כשאתם רואים צד אחד. אני מכיר גם את הצד השני. אני מכיר את הבן שלה. אני יודע מה יקרה, אתם דואגים לבן שלה, אבל אני צריך לדאוג לעוד 32 ילדים בכיתה שיש חוץ מזה שם מהבן שלה. ואני יודע שאם הבן שלה יהיה ויכנס לפה לחדר הזה, מה יעשו מה-32 ילדים האחרים? אז אתם כל כך משוחדים ונעולים לצד אחד, אבל את הדעה האמיתית, כל המרחב, את כל קשת הטענה, אין לכם. אם היה לכם את כל הקשת האמיתית, יכול להיות שגם אתם הייתם מבינים שיש לעצור פה ולא להתרגש יותר מדי לאחד הכיוונים. גמרא מפורשת. הגמרא אומרת, חתון איש מביא את זה מאונה וביטחון. היה פעם אחד פתח חיידר, פתח תלמוד תורה באחד הבתים. הפך את הדירה לתלמוד תורה. כל החבר'ה מהשכונה רשמו את הילדים שלהם לתלמוד תורה שלו. עברו כמה שנים, הגיע אחד, באותו בניין, בית אחר, פתח גם הוא תלמוד תורה. מתחרים. חלק מההורים שלא היו מרוצים, היה להם טענה פה, איך פה על המנהל, פה על המורה, ופה על הרבה, ופה על הזה. אז לקחו חלק מהילדים והעבירו אותם, העבירו לשני. פונה המנהל של החיידר הראשון, למנהל של השני, אומר, שמע, אדוני, אתה פתחת פה מקום לא מוצלח, זה קרוב מדי. אומר, לא, אין דבר, יש מקום לשניים. אומר, אתה לא מבין, זה מפריע לי. יש פה ילדים שיצאו מהבית ספר שלי ועברו לבית ספר שלך. אומר, אין דבר, יש מקום פה לשניים. לא, לא, זה לא מה, לא, אתה מקלקל לי. אתה מפסיק את המחייה שלי. אומר לו, שמע, אדוני, אני רוצה לעשות ככה וזהו. שמע, אני אדבר לך בטובות. כל עוד אני אדבר לך בטובות, כדאי לך לשמוע לי. הוא לא שמע לו. התחיל להקיל אנשים, התחיל להדביק פתקים נגדו, התחיל להקיל קהילו, התחיל לדבר, לעשות אספות נגדו. מי צודק? צודק החדש שפתח, או צודק הישן שלא פתח? הישן שרוצה שלא יפתח. מי צודק? סיפור מספר אחד. סיפור מספר שתיים.
היה ירקן שהיה בצד הזה של הבית. בא אחד פתח מולו, בקצה בדיוק מולו פתח ירקן. אומר, שמע, אתה מפריע לי, הקליינטים נודדים ממני אליך. אומר, אז מה יש? יש מקום לשניים. לא, לא, אתה מפסיק את המחייה שלי. לא, לא, לא. הוא התחיל לדבר נגדו, שים על הפתקים, מדבקות, להקיל קהילות. צודק או לא צודק? מה אנחנו נגיד? אנחנו נגיד, או בשניהם צודק, או בשניהם לא צודק. מה התורה אומרת? התורה אומרת, בנושא של תלמוד תורה, אז החדש צודק. בנושא של הירקן, אז הראשון צודק. ולמה? מכיוון שיש טענה עקרונית בתורה שנקראת, פסקת לחיותי, הפסקת את מחייתי. יש טענה כזאת עקרונית. אבל חוץ מזה, יש גם עוד טענה, קנאת סופרים תרבה חוכמה. אז לגבי בית ספר, קנאת סופרים תרבה חוכמה. לגבי ירקן, אין טענה כזאת. לכן, תראו איזה דבר מעניין יהיה פה. מי שעובד לפי השכל שלו, כל מה שהוא יעשה יכול לטעות. אם הוא יגיד, לא, לא, שמע, מי שהיה פה ראשון צודק. אז השכל הזה עבד במקרה נכון לגבי ירקן, אבל לא עבד במקרה נכון לגבי בית ספר. הוא יגיד, שמע, תן לי גם לחדש, תן לו הזדמנויות. הכל זה טענות בטן, בלי שאתה יודע את נקודת האמת. מה אומר החוק, חוק התורה, מה אומר לגבי הדבר הזה? כל מה שתגיד זה לא נכון. מבינים את הנקודה, וזה דבר נורא כל הזמן. תראו, אני מרחם, אישית, אני מרחם על כל הפוליטיקאים האלה, על כל השרים, ראשי משלות, אני לא יודע מה. נניח הוא צריך להחליט לגבי להחזיר שבוי. כן? שבוי שלנו נמצא אצל האויב, כאב לב. כאב לב, כל יום שהוא נמצא זה כאב לב עצום. בסדר, עכשיו כנגד זה הם רוצים 1,200 מחבלים. מגיע להם או לא מגיע להם? חבר'ה, על סמך מה הוא יחליט? על סמך מה הוא יכול לקבל החלטה? מה, איזה אינפורמציה יש לו? מה, בזה שהוא היה איש מפלגה במשך 20 שנה? בזה שנגיד הוא היה בצבא 20 שנה? מתי הוא למד את סוגיית שצרו על עיר להילחם עליה? גייס שצר על עיר להילחם עליה. ששם לומדים את כל הדברים האלה בפרוטרוט. מאיפה יודע כמה שווה מחיר? על סמך מה הוא בונה את זה? אני אגיד לך על מה הוא בונה את זה. הוא בונה על סמך הסקרים, כמה פופולריות יש לו. ועל סמך מכתב ששלחו מהערבים עם התמונה של הילד, או על סמך איזה קלטת שהוא אמר, אבא, אמא, תשחררו אותי, או על סמך איזה ועד, אוהל מחאה שעשו ההורים. שום דבר לא מן העניין, שום דבר לפי המתווך הגרמני או המתווך הרוסי או טורקי. מה האמת? האמת, בלי שאתה יודע דעת תורה רצופה, צרופה, שאומרת לך את האמת, כל מה שאתה נסה להחליט לא שווה גרוש. למה? מכיוון שאתה תגיד סברה כזאת, סברה אחרת, הוא יתנגד לך, אם הוא בקואליציה, הוא יסכים איתך, אם הוא באופוזיציה, הוא יתנגד אליך. ככה זה עובד. תחשבו, הוועדה למינוי שופטים, כל כך אובייקטיבי, שופטים, שופט צריך להיות, לא נגוע לשום כיוון. למה המפלגה היא לוחצת שימנו יותר מהמפלגה שלה ופחות מהמפלגה השנייה? למה הם לוחצים שיהיה מהמפלגה שלנו יותר שופטים? מה זה שייך למפלגתי? שופט הוא מעל המפלגתי. תשובה היא, גם אתם מודים שכל הדברים האלה יש בהם נגיעות, אין בהם מושלמות, יש בהם דבר של ליצנות, של אני אחליט מה שמתחשק לי לפי הקוס קפה או לפי החביתה שאכלתי בבוקר, או לפי מה שידמה לי כנכון. באמת חברה שאין בה עבודה לבורא עולם, שאין בה קשר לבורא עולם, אז הם נורא מסכנים, אז באמת הם ליצנים. הם חייבים לעבוד לפי המקסימום ידע שיש להם, והמקסימום ידע שלה יש להם הם פשוט מסכנים. כי הם לא יודעים את האמת, הם יודעים את מה שנראה לעשות בדרכי ערה. מבינים? והתורה שלנו, ברוך השם, כשהקדוש ברוך הוא אומר משהו, תמיד שואל את הגמרא, מהי כמש מלן? מה זה בא לחדש לנו? מה זה בא להוסיף לי? הרי התורה שלנו היא תורת אמת. אם היא עכשיו מומשפעת, משמע, השכל שלי כנראה היה אומר אחרת, באה התורה להגיד לי משהו אחר. יש דוגמה כזאת לגבי המוציא מחברו עליו הראיה, אחד שתובע את השני ורוצה לקבל ממנו עכשיו כסף. תביא הוכחה. שואל את הגמרא, מאיפה אני יודע שצריך להביא הוכחה? יש פסוק, אומרת, מה לא צריך פסוק? השכל מחייב את זה. איפה שהשכל מחייב, והתורה לא אומרת הפוך, אז בבקשה, אז השכל גם כן הולך טוב. אבל איפה שהתורה באה ואומרת הפוך, משמע שהשכל שלך כאן הוא פשוט לא לעניין. היה פעם סעודת פורים, אצל אחד מגדולי ישראל. הוא אמר להם, רבותיי, אני רוצה להגיד לכם איזה מהלך, ותבדקו אותי. התחיל לבנות מהלך, הוא אומר, נניח שעשינו את זה וזה וזה, והלכנו מכאן ועשינו את זה ועשינו את זה וזה וזה, לאט לאט הוא בנה איזה מהלך ומהלך, מהלך, מהלך, עד שהוא הגיע לכפירה. לאט לאט הוא הגיע לזה שבורא עולם כך ואחרת וזה וזה וזה. תלמידים היו קצת שיקורים מהיין, אבל לאט לאט ככה פתאום התפקחו. הרב שלנו השתקר ותראו למה הוא הגיע. תראו למה הוא הגיע, הוא הגיע פה חד וחד. הרב מוכן לחזור למהלך עוד פעם?
כן, מוכן. עוד פעם, מתחיל את המהלך, בונה, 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 והם רואים שלאט לאט הוא מגיע באמת לזה שאין. יואו, תפסנו את הרב עכשיו ביין, הרב מחזיק כל השנים בספרה, את העובדה שהאמונה היהודית היא לא חז וחלילה, והנה עכשיו ביין זה יצא. תוך כדי זה הרב מרי פותח את העיניים ואומר, תגידו חבר'ה, אתם חושבים שאני שיכור? הרב הגיע פה לחז וחלילה. הוא אומר, כן, בואו נראה איך התחלתי. נניח שזה וזה וזה, על זה בניתי את זה, בניתי את זה, אבל מה התחלנו? לא התחלתי מתורה. התחלתי מנניח ש... אם נניח שתגיע למה שאתה רוצה. אם אתה מגיע שהבסיס שלך הוא בסיס של אמת מוחלטת, תורה. מתורה תוכל לבנות כל הבניינים שבנויים על תורה, וגם תלוי שתבנה אותם לישר. לפני לא הרבה זמן היה מפקד חיל האוויר. היה אצל מרן הרב שטיימן. הוא בא עם סגל, הקצינים שלו, בא לבקר אצל הרב שטיימן. אמנם אנחנו לא חיים מפיו של מפקד חיל האוויר, יהודי נחמד מאוד, אבל הוא לא המורה דרכנו. אבל בכל זאת שהוא יצא, אז הוא אמר כך. אומר, פעם ראשונה שיצא לי אחרי הרבה שנים לפגוש שכל ישר כזה, הבנה נכונה ומחשבה עמוקה. כך הוא אמר. מה הוא התרשם? מה קרה? פשוט הוא ראה אנשים לא קופצניים. לא הולכים לכל פינה. אתה אומר ככה, טוב, בסדר. אין. יש אמת. יש קדושה. יש תורה. יש מהלך. אם אתה הולך למהלך האמיתי, אז אתה שייך לאמת. ואם אתה הולך למהלך לא אמיתי, אתה שייך לקט הניצנים. יש עוד הרבה סיפורים, ויש הרבה מה להעריך בזה. אבל המסר לפרשת השבוע, לפינה הזאת של פרשת השבוע שלנו, הוא מסר כל כך פשוט וברור. רבותיי, כל דבר שאתה עושה, תתייעץ עם דעת תורה. אם תמיד תתייעץ עם דעת תורה, אתה תלך ישר. אם אתה הולך נגד דעת תורה, או שאתה בכלל לא יודע מה זה דעת תורה, אתה הולך נופל לכל מיני בורות אקראיים שקיימים בעולם. השם יעזור שנבין את המסר הזה ונלך יחד עם דעת תורה עד ביאת משיח צדקנו בעזרת השם.